שלום, ערב טוב לכם. אנחנו בתוכנית הכלכלית ויש לנו מרואיינים מאוד מעניינים. אנחנו נדבר על מה שהכי מעסיק אתכם, המשבר הכלכלי. השבוע קיבלתי מסרון מבעל מסעדה בה נהגתי לאכול מדי פעם. במסרון הוא מבקש מהלקוחות איתם היה בקשר לשלם לו 500 שקלים עבור ארוחת ערב זוגית שתינתן ללקוחות במועד הנוח להם לאחר משבר הקורונה. הוא הוסיף וכתב שהגיע למסקנה שהצעד הזה אולי האפשרות היחידה שלו לשרוד את המשבר. בעקבות המסרון הזה צייצתי בטוויטר שאני מחפש לתוכנית עסקים שבתגובה לקשיי המשבר חשבו מחוץ לקופסה, חיפשו דרכים יצירתיות להתמודד עם המשבר והמציאו את עצמם מחדש. אתם יודעים, אנחנו רגילים לראות בתוכניות הטלוויזיה בעלי עסקים שנקלעו לקשיים וזועקים ממר ליבם, ובאמת ליבנו יוצא אליהם. אבל כאן בתוכנית הזאת אנחנו מנסים כמה שיותר לדבר על פתרונות. על הפתרונות ברמת המקרו, ברמת המדינה, אמונים הפוליטיקאים, ואנחנו מדברים גם איתם וגם עם כלכלני מקרו. על הפתרונות ברמת המיקרו, ברמה האישית של כל חברה ועסק, אמונים בעיקר יזמים ובעלי עסקים. לא כל עסק יכול להשתנות ולהמציא את עצמו מחדש. לא כל עסק יכול לשנות את המוצר או השירות כך שיתאים לסביבה המשתנה והבעייתית. לא כל אחד יכול למצוא קהל לקוחות חדש, או למצוא דרכים חדשות להגיע לאותו קהל לקוחות שהקורונה הרחיקה מהעסק. אבל רבים כן יכולים. אתם עצמאים? בעלי עסקים? תנסו לחשוב מחוץ לקופסה, תעזרו בחברים שלכם, תבקשו מהם להיות יצירתיים עבורכם. אתם יודעים, לפעמים מישהו מבחוץ רואה דברים שבעל הבית מתקשה לראות מבפנים. בשבוע הבא אנחנו מתכננים להביא לפה לאולפן עסקים שמצליחים לשרוד את המשבר, אולי אף לצמוח תוך כדי המשבר, כי חשבו מחוץ לקופסה. והלוואי ויהיו מי שיקבלו מזה השראה. חברת הכנסת איילת שקד, ערב טוב. ערב טוב. קודם כל, את יודעת, התכנסנו פה כדי לדבר על המשבר הכלכלי והתוכנית, אבל אי אפשר, נדמה לי, לדבר איתך היום בלי איזה הערה אחת או תגובה על מה שהיה אתמול בוועדות, הוועדה למינוי דיינים והוועדה למינוי שופטים. הוועדה למינוי דיינים, נתניהו פשוט בחר כנראה לעזור למרב מיכאלי, מה שקרה שחלקים מהליכוד הצביעו עבור מירב, שהיא מעומדת אשת שמאל עמוק פרוגרסיבי. אני חושבת שפעם באה, כשאנשים מגיעים לקלפי, הם צריכים לדעת למי הם מצביעים ואיזה גורמים אותם אנשים שמצביעים להם דוחפים. את יודעת, סליחה, אני שמעתי את אוסנת מרק בראיון ברדיו יום לפני הבחירות לוועדה, נדמה לי. היא לא ידעה לענות מה היא תעשה בוועדה, היא לא ידעה לענות על שום שאלה, אבל בואי נניח שבאמת הליכוד רוצה את נציגת הליכוד, לא מצליח להבין איך הליכוד מעדיף את מרב מיכאלי על פני איילת שקד, כל מישהו מאמין, אבל איילת שקד עם כל הניסיון שלה. אני מציעה שתביא את אחד מחברי הכנסת של הליכוד, בין אם זה אותו חבר הכנסת שקיבל טלפונים מאנשי נתניהו שביקשו ממנו להצביע למרב מיכאלי, ובין אם לא, כי לא כולם קיבלו, חלקם קיבלו, ותשאל אותם. אוקיי, אז נעבור לעניינים הכלכליים שלנו. תשמעי, יש תוכנית כלכלית, נדמה שיש שליפות, יש מצד אחד מענקים פתאום שזורקים לחלל האוויר, אבל יותר דחוף וחשוב כרגע, יש אולי סגר בסוף השבוע הזה. האם הסגר הזה נחוץ או לא? לא, גם המענקים שנזרקים, פיזור כסף בלי קריטריונים, וגם הסגר הזה מעידים בעיקר על תבהלה, על באמת חוסר יכולת לעבוד בצורה מסודרת ובצורה מושכלת. כמה מילים על התוכנית הכלכלית. התוכנית הכלכלית הזו בעיניי חסרת אחריות. נותנים הרבה כסף גם למי שצריך וגם למי שלא צריך. היה הרבה יותר נכון לחלק לפי קריטריונים רק למי שצריך ולא למי שלא צריך. לדוגמה, להגדיל חד פעמית את דמי האבטלה והחלט, וככה מי שצריך יקבל. אם היו רוצים לעודד צריכה, לעודד צריכה זה לא לחלק סתם כסף, כי אנשים אולי כמוני או כמוך פשוט יכניסו את הכסף לבנק. עדיף לתרום דרך אגב, זה מה שאני מתכוונת לעשות, אבל אם לא, אנשים יכניסו את הכסף לבנק. אם רוצים לעודד צריכה במדינות אחרות, נתנו ואוצ'רים או כרטיס אלקטרוני, כרטיס אשראי עם טעון בסכום כסף מסוים, לתחומים מסוימים, לכו תקנו. זה מעודד צריכה. כן. אבל הממשלה עושה מה שהכי קל ומה שהכי פופוליסטי. באמת, זו תוכנית שמתאימה אולי לממשלת שמאל סוציאליסטית, בטח לא לאנשי ימין. גם הסגר הזה, זה דבר שהוא מכת מוות. הסגר הזה הוא מכת מוות להרבה מאוד עסקים
שבקושי הצליחו להתאושש, מנסים, מה שנקרא בשארית כוחם האחרון, להתאושש מהסגר הקודם, ופתאום מנחיתים עליהם עוד סגר שרירותי. למה? אנחנו נמצאים עם 200 חולים קשים, זהו, בסך הכל 200 חולים קשים. למה לרוץ לכלי כזה דרקוני? הבעיה זה הצפי שכמות החולים הקשים תצמח באופן מאוד מהיר בתקופה הקרובה. אבל רואים מעטה בקצב ההדבקה. קצב ההדבקה עבר לפני שבוע או שבועיים, הוא היה גבוה יותר, היום הוא נמוך יותר. רואים מעטה בקצב ההדבקה. בואו תראו מה עושים ההגבלות שכבר הטלתם. למה לרוץ לכלי כל כך אגרסיבי, שימוטט פה עסקים שלמים? אין אף נתון על הדבקה בחופי ים. למה לסגור חופי ים? אין נתונים על הדבקה במלונות. למה לסגור מלונות? אין נתונים על הדבקה במסעדות. למה לסגור מסעדות? אבל נדמה שאין נתונים על הדבקה בכלל. זאת אומרת, את כל הנתונים הרי שר האוצר לוקח מגוגל, וכאילו, אפשר להוציא נתונים על הדבקה בחופי ים ובמסעדות ובמקומות כאלה? אפשר לנסות לראות. אם היה, דרך אגב, מערך רציני, איפה בעצם, מאיפה שורש הרע, שורש הכישלון הגדול של הממשלה הזו, שפתחו, לא הקימו מערך לחקירות אפידמיולוגיות. אנחנו אמרנו כל הזמן שצריך לפתוח. חשבתי שצריך לפתוח. אבל ברור שצריך היה להקים, כמו בכל העולם, מערך חקירות אפידמיולוגיות. ואת זה לא עשו, לקטוע את שרשרות ההדבקה, ואת זה לא עשו. ושיש מערך חקירות כזה, אז גם יש נתונים. אבל נכון היום, אין נתונים על הדבקה, לא בים, לא בבתי מלון, כמעט לא במסעדות. אז למה הוגים עסקים כאלה? דרך אגב, רק מהדיבורים על הסגר, אני כבר שמעתי מבעלי בתי מלון ומסעדנים שקיבלו ביטולים של עשרות אחוזים כבר להיום ולמחר. למה אתם מחריבים את הכלכלה ככה? על סמך איזה נתונים? עכשיו, אני אגיד לך על מה כן יש נתונים. שני שליש מההדבקות, זה הדבקה בבית, במשפחה. שני שליש מההדבקות הידועות. ומה שידוע זה בעיקר בבית, זאת הטענה כלפי הנתון הזה. אז תבדקו, תעשו מערך חקירות רציני, ותבדקו מאיפה ההדבקות. אי אפשר סתם בהחלטה שרירותית, לא על בסיס נתונים, אלא על בסיס, לא יודעת מה, תחושת בטן, לסגור ולעשות כאלה מגבלות. יש גם נתונים מחול. אפשר לראות נתונים במדינות אחרות, שיראו לנו נתונים על הדבקה מסיבית בחופי ים. אני לא ראיתי דבר כזה. אגב, אני יודע שבבתים שיש שם ילדים חולים עם חום, אז אם הם לא איבדו את חוש הטעם, ואם אין להם את התסמינים המאוד מאוד מובהקים של קורונה, לא עושים להם בדיקות, נותנים להם להיות עם חום, בתוך הבית והכל. נכון, ולהדביק את כל המשפחה, וזה גם לא בסדר. גם לא מוצאים מספיק אנשים למלוניות. כל מי שחולה עדיף להוציא למלונית. בואי נדבר רגע על בואי נחזור רגע על הכלכלה. עושים עכשיו סגר, עוד עסקים ייכנסו לתזרימי מזומנים שליליים מעבר למה שהיה. איך עוזרים להם? נותנים עוד כסף לעסקים, עוד פעימות, עוד מענקים? איך עוזרים לעסקים האלה? תראה, אני חושבת שנתניהו צריך לקרוא למנהלי הבנקים לשבת איתם ולראות איך הבנקים עוזרים. אפשר לתת הלוואות בערבות מדינה. לא קרה להם? אני ישבתי עם מנהל בנק שסיפר לי שלא, נתניהו לא מתייעץ עם מנהלי הבנקים. למה? יש לנו מנהלי בנקים טובים, מוכשרים, הנגיד הוא איש מקצוע, שב גם איתם, בואו תראו איך הבנקים יכולים לעזור. אם אני הייתי בעמדה הזו והייתי צריכה לנהל את המשבר הזה, מלכתחילה הייתי קוראת למנהלי הבנקים, הייתי אומרת להם, תתגייסו, אנחנו עכשיו במלחמה, תתגייסו. אבל לא עושים את זה. עושים את הדבר הפשוט. הכי פשוט זה סתם לזרוק שירותית כסף לאזרחים. זה הכי פשוט, אבל זה הכי רע. ישב פה מנכ״ל איגוד הבנקים, ואמרתי לו, מה קורה עם ההלוואות? הוא אומר לי, תשמע, נותנים ההלוואות בערבות מדינה, עד 15% מסך ההלוואות זה ערבות המדינה. מה רוצים, שניקח עלינו את ה-85%? הוא אומר, גם ככה חובות המסופקים עולים מאוד. גם ככה חובות עבודים, אתה תראה אותם בשנה הבאה, אתה תראה את זה במאזנים. נכנסנו מתחת לאלונקה, ואתם תראו את זה במאזנים של שנה הבאה, את כל ההפסדים שלנו. מה רוצים עוד, שנחליף את המדינה? אז המדינה נותנת רק 15%. אם הייתה נותנת 85-90% ערבות מדינה על ההלוואות, היו נותנים גם לעסקים בסיכון, היו נותנים הרבה יותר. נכון מאוד. למה? מה קורה? הוא לא מגייס אותם. מה קורה? תסביר לי, מה קורה לבנימין נתניהו? הרי האיש חכם, האיש יודע גם מה הציבור רוצה, הוא בסך הכל פוליטיקאי שרוצה גם להיבחר, והקטע הוא שפה להיבחר ולעשות את הדבר הנכון, זה ביחד, זה בא ביחד, מה קורה לו? יש פה חוסר יכולת לנהל את המשבר, גם איבוד שליטה וחוסר ביצוע, זה נקרא execution. אין יכולת ביצוע כמו שצריך לממשלה הזו. שוב אני אומרת, זה התחיל בהתחלה שלא היו מספיק בדיקות, אחר כך משרד הבריאות השתכנע שצריך בדיקות, היום יש בדיקות, תראה, אנחנו נגיע בחורף, בחורף נצטרך להגיע ל-100,000 בדיקות ביום בגלל השפעת.
בוא נראה אם עד החורף יהיה מלא בדיקות. אין יכולת ביצוע של 31,000 בדיקות. נכון, שזה מספר יפה לעכשיו. אין יכולת ביצוע להקים מערך חקירות אפידמיולוגי. למה בכל העולם יודעים לעשות את זה? ומה הסטארט-אפ לא יכולה לעשות את זה? במשרד האוצר אין יכולת, אין היום לצערי חיבור דיגיטלי בין כל המערכות השונות, בין ביטוח לאומי לבין מס הכנסה, אז הכל הרבה יותר מסובל. נתניהו עומד ומתלונן על בירוקרטיה ועל סרבול, אבל הוא היה ראש ממשלה מעל 10 שנים פה. למה לא עשו מערכות דיגיטליות כמו שצריך, שמדברות אחת עם השנייה? בגרמניה יש מערכות שמדברות אחת עם השנייה, אז יותר קל להם לתת פתרונות יותר יצירתיים. תגידי, אם המענק הזה מגיע, נתניהו עוד לא יודע אם הוא יכול להעביר את המענק החדש של עד 3,000 שקלים בהחלטת ממשלה, או שהיועצים המשפטים יגידו לו שזה חייב להגיע לכנסת. במידה וזה מגיע לכנסת, אתם מצביעים בעד המענק או נגד? אנחנו נראה את הנתונים ונחליט, אבל אני כבר אומרת לך עכשיו שזה מענק שהשליפה הזו שלו והפיזור שלו זה חסר אחריות, כי יש אנשים שצריכים ואפילו צריכים יותר, ויש אנשים שלא צריכים. ואני באמת קוראת כאן לאזרחים, מי שיכול, כל אחד מסגרת היכולת שלו, תצרכו, תקנו, תלכו למסעדות כל עוד אפשר, תלכו למלונות, תקנו בגדים, מה שאפשר, כל אחד במסגרת התקציב שלו. אבל צריך לא להיות מה שנקרא בונקר עכשיו, אלא כל אחד במסגרת התקציב שלו לצרוך בתבונה. מצד אחד זה נכון, מצד שני אנשים רוצים להיות בונקרים עכשיו, כי בסך כן, הכל הגעת, זה מצב כלכלי בעייתי. נכון, אבל אגב, צריך למצוא דברים שיעודדו צריכה, ואוצ'רים זה מעודד כן. צריכה, כי מתי היית מקבל כרטיס עכשיו אשראי קטן טעון, 2,000 שקל לביגוד, הנהלה ופנאי, אז היית מבזבז את זה, זה מעודד צריכה. נכון, נכון. ולמה לא עושים ואוצ'רים, אגב? לא יודעת. לא יודעת, מדינות אחרות עשו ואוצ'רים. אני חושב שלומדים מארצות הברית. ארצות הברית הרי נתנו $1,200 למשפחה, ועוד $500 לאדם, ועוד $500 לילד. אבל גם אצלנו נתנו כבר 500 שקל לילד, אם אתה זוכר, בגל הראשון. מה אני עשיתי עם הכסף? תרמתי אותו למי שבאמת צריך. אז אני אומרת, מי שמקבל את הכסף, או שתתרום למי שצריך, או שתבזבז. כולנו, תראי, הרבה תרמו, הרבה אמרו שיתרמו, כן. חלק תורמים. זה גם קטע, אני לא יודע אם זה לא איזושהי הבעת אי אמון בממשלה ובהחלטות שלה, שכל אזרח בא ובעצם משנה את החלטות הממשלה. אבל יש מחקר מאוניברסיטת קולומביה ושיקגו עכשיו, על המענקים שארצות הברית נתנה. משפחות שיש להם מעל $3,000 בבנק, לא הוציאו את המענק הזה, לא הגבירו את הצריכה הפרטית שלהם אחרי שהמענק נכנס. אלה שיש שם $500 ופחות, רק 44% הוציאו מהמענק. ברור שלא. זהו, זה לא הולך לצמיחה. נכון, בגלל זה המענק הזה הוא טיפשי, זה זריקת כסף. ואתה יודע, זה כזה, זה נראה מהלך פוליטי, פופוליסטי. זה זריקת כסף, זה לא מנוע צמיחה, זה לא מעודד צריכה, זה לא מעודד תעסוקה, זה לא עושה שום דבר, רק מחלק כסף לאנשים, למצוא חן ביניהם. אני באמת אומרת, יש פתרונות יצירתיים אחרים, הוואוצ'רים האלה, זה מעודד צריכה לפחות, או תן למי שצריך, ואל תיתן למי שלא צריך. איך עוקפים את המנגנון של האוצר? אתה יודע, שי בעבד התראיין לגלובס רעיון פרישה, ואמר שכשמביאים החלטות שפקידי האוצר לא אוהבים, הם מנסים לשכנע את שר האוצר, ואם הם לא מצליחים, הם ממסמסים את התוכנית. הוא אמר את זה. איך עוקפים את המנגנון הזה? תקשיב, האחריות היא על הפוליטיקאים. בסוף פוליטיקאי חזק יודע להעביר החלטות גם בניגוד לפקידות שלו. כשאני רציתי להעביר החלטות במשרד המשפטים בניגוד לפקידות, ידעתי לעשות את זה. דרך אגב, יש לא מעט החלטות וחוקים שהייעוץ המשפטי התנגד, עמדת היועץ הייתה נגד, ואני הבאתי את זה לממשלה. לפעמים, דרך אגב, גם נתניהו עצר כשהיועץ המשפטי התנגד. אבל אם ראש הממשלה רוצה ואם השר הממונה רוצה, אפשר להביא את ההחלטות. ומה, אם פקידי האוצר אומרים לו לא? אז מה, שימוע, פיתורים? בסוף זה, פקידי האוצר לא מסרבים פקודה. דרך אגב, מאיר שראל, שאני מאוד מאוד מעריכה אותו, בזמנו היה במשרד האוצר, והתנגד מאוד לתוכנית מע"מ אפס, אז הוא התפטר. אני דרך אגב מאוד הצטערתי שהוא התפטר. תוכנית מע"מ אפס לא יצאה לפועל, ובסוף מה שיצא שהוא עזב את משרד האוצר. פקיד, אם אתה, יש משהו שאתה מרגיש שאתה לא יכול לעשות, תתפטר. אבל בוודאי הדרג הפקידותי צריך לציית להוראות הדרג המדיני. כן. תגידי, למה לא, למשל, רעיון ששמעתי היום, שנזרק ככה לחלל האוויר, למה לא לקחת את המענקים שרוצים לתת למי שצריך, ולתת אותם לנכים שנאבקים כבר שנה, שנתיים, אני חושב, על תוספות, לתת לעובדים ולעובדות הסוציאליות? לא, זה משהו אחר. אתה מדבר פה על דבר אחר. עכשיו, זה מודד הצריכה גם, כאילו, לא, תתני כבר למישהו שצריך. אז זה שני דברים שונים. או שנותנים למי שצריך, כן, לכל מי ש... זה שני דברים אחרים. רוצים לדבר על העלאת שכר לעובדים הסוציאליים, זה תחום אחר. לא, על מענקים לתקופה הזאת. אבל אם נותנים מענקים... גם שיחזרו לעבוד. אם נותנים מענקים, צריך לתת מענקים משכר מסוים,
למי שבאמת צריך. אני חשבתי לדוגמה שבאמת רעיון נכון זה להעלות באופן חד פעמי את דמי האבטלה או את החלט, כי מי שמקבל דמי אבטלה או חלט, מן הסתם הוא צריך את זה יותר. אז להעלות נניח את הסכום הזה. אתה ואני שמסתכרים... אבל חד פעמי, לא... כן, חד פעמי. אתה, במקום המענק הזה, כן. אתה ואני שמסתכרים, בטח כל עובדי המדינה, למה הם צריכים את המענק הזה? החברים שלי שעובדים בהייטק, מה הם צריכים את המענק הזה? אגב, יש סיכוי להרזות את המגזר הציבורי, או שזה חלומות באספמיה, וכולנו מדברים על זה ואף אחד בסוף? עם ממשלה, עם אבי ניסן קורן כשר משפטים, ואמיר פרץ כשר הכלכלה, אין שום סיכוי לצערי לצמצם את מה שנקרא השמן, את המגזר הציבורי. כן, אבל גם הממשלה הקודמת לא עשתה את זה, וגם הממשלה לפניה, אף ממשלה לא עשתה את זה עד היום. בשביל לעשות את זה, צריך ראש ממשלה מאוד נחוש, וצריך שר אוצר מאוד נחוש. לא הייתה קונסטלציה כזאת. כשאני, מאז שאני בפוליטיקה, כשלפיד היה שר אוצר, הוא קרת ברית עם ההסתדרות, ולא היה בכלל בכיוון. אחר כך משה כחלון היה שר אוצר בברית עם ההסתדרות, ועכשיו יש לנו את אבי ניסן קורן, שר המשפטים, ואת אמיר פרץ, שר הכלכלה. לא משנה מה ישראל כץ ירצה לעשות, הוא לא יוכל. צריך שראש הממשלה יהיה מוכן לתת גיבוי לשר האוצר, דרך אגב, כמו הגיבוי ששרון נתן אז ונתניהו כשהוא היה שר אוצר לעשות מהלכים קשים וכואבים, הם שניהם צריכים להיות נחושים, לדעת שהם הולכים גם לשביתה ארוכה, גם צריך שר משפטים שישתף פעולה כדי לדעת להתמודד עם בתי הדין לעבודה, יצטרכו להעביר חקיקה של חוק ברורות חובה, רק אז אפשר יהיה לעשות משהו. תגידי, לסיום, ככה, את דיברת על ההפגנה, צייצת על ההפגנה, שזאת ההפגנה של הסאונדמן וכל אלה, ונראה שזה אולי התחיל ככה, אבל השתלטו על ההפגנה הרבה אנרכיסטים וגופי שמאל, והפכו את זה בכלל לעניין של... נכון, זה רע מאוד ששמאל אנרכיסטי קיצוני השתלט על ההפגנה הזו. בסופו של דבר יש הרבה עצמאים שבאמת כואב להם מאוד המצב הזה, וזו הייתה צריכה להיות הפגנה אותנטית שלהם, ואנחנו רואים כל הזמן גם מה שקורה בבלפור, הפגנות של שמאל אנרכיסטי, על סף אלימות, קריאות שהסתה מובהקות, בוודאי בהם צריך לנהוג ביד קשה. סיכום, מה יהיה? המצב לא טוב. אני אומרת, אני מנסה היום, אנחנו מפלגת ימינה כולה, מנסים כרגע להכניס שכל ולעצור את הסגר שבא עלינו לרעה. אני חושבת ש... ההחלטות האלה בשלוף ככה, גם החלטות של סגר וגם החלטות כלכליות חפוזות, יכולות לעשות נזק לטווח ארוך מאוד למדינה. דרך אגב, כן. זה נזק שהילדים שלנו ישלמו עליו והנכדים שלנו ישלמו עליו, לא רק אנחנו. טוב, במקרה הזה אני חייב להגיד לך הצלחתכם, הצלחתנו. חברת כנסת איילת שקד, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו עוברים לפרסומות, כבר חוזרים עם חברות כוח אדם שמדווחות שעובדים לא מחפשים עבודה. תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם עומר אשכנזי, מנכ״ל אג'נדה, פתרונות פיננסיים. אהלן עומר, ערב טוב. ערב טוב. טוב, אתה בעצם מנכ״ל חברה, אג'נדה פתרונות פיננסיים. מה זה החברה הזאת? מה היא עושה? אנחנו חברה שמתעסקת בתחום הפנסיה והחיסכון. אוקיי. אנחנו מכוונים אנשים לגיל הפרישה. ואתה בעצם מספר לנו שאתה מחפש עובדים אנשי שירות, נכון? נכון. אתה אפילו משלם להם טוב, נכון? נכון. מה זה טוב? אנחנו משלמים פי 2 מהשכר הממוצע במשק. לאנשי שירות. עסקה, נכון, תנאי העסקה מאוד מאוד טובים, אפילו אני יכול להגיד שזה 5 ימים בשבוע, מרכז הארץ, ומה ששמנו לב לאחרונה זה שבגיוס האחרון שאנחנו מבצעים, בשלושת השבועות האחרונים אנחנו מבצעים, קיבלנו הרבה מאוד קורות חיים, ורוב האנשים שהזמנו אותם לרעיונות עבודה פשוט לא הגיעו, או שהם פשוט לא מודיעים, או שהם מתקשרים דקה לפני ואומרים שהם לא רוצים להגיע. להערכתי, זה קורה בגלל כל ההטבות שהממשלה נותנת הערכות של ימי האבטלה, ואנחנו מרגישים שיש איזשהו פינוק, בעיקר אצל החבר'ה הצעירים, כי אנחנו פתחנו בהתחלה את המשרה הזאת לאנשים מאוד צעירים, כרגע אנחנו פתחנו את זה לרוב האוכלוסייה, אבל אנחנו התקלים במצבים שאותם אנשים לא מעוניינים להגיע, שזה מאוד מאוד מוזר שאני רואה... זה מדהים, אתה יודע, אנחנו מדברים על אחוז האבטלה עלה מ-4.2 ל-5.7, זאת אומרת גידול במובטלים של 1.5% אם אני יודע חשבון, ואנחנו מדברים על 21% אבטלה כולל החל"ת, כאשר יש לא מעט אנשים בחל"ת שיודעים שהם לא יחזרו למקום העבודה. נכון, נכון. ואנשים לא רוצים לעבוד. נכון. אני אישית התמודדתי במהלך הקורונה, בתחילת המשבר, בעיקר להסביר
לכל העובדים שיצאו בחל"ת או פיתרו אותם, איך מתמודדים עם המשבר הזה, ואיך לגשת לעבודה, ואיך כן לקום מהבית ומהכיסא, וללכת ולחפש עבודה, אפילו שמאריכים לנו את ימי האבטלה. אז מה שאנחנו כרגע רואים, זה תהליך שהוא לא דמיינו לעצמנו שזה מה שיקרה, שאנחנו מזמינים עובדים, והם למעשה לא מגיעים אלינו בכלל. כן. תשמע, טוב, אנחנו תכף ייכנס לפה גם מנכ״ל חברת השמה, שיש לו סיפור מעניין, הוא טוען בעצם שכמות העובדים שמגיעה היום לחפש עבודה, לא שונה משמעותית מכמות העובדים שהגיעה לחפש עבודה לפני המשבר, וזה דבר מעניין. אני בעצמי מכיר לא מעט עסקים, לא הרבה, אבל לא מעט עסקים, שמחפשים עובדים ולא מוצאים. אז יכול להיות שהתוכנית הכלכלית הזאת, שבעצם באה ואומרת לאנשים, יש לכם עכשיו שקט עד יוני 2021, גורמת לאנשים לא לחפש עבודה ולמשק לא לצמוח בעצם. אני מסכים איתך, אנחנו נמצאים בקיץ, והילדים נמצאים בבית, ויש הורים שרוצים להישאר עם הילדים ולהעביר איתם את חודשי הקיץ, וגם אנשים צעירים שכנראה מחליטים לא להגיע לעבודה בגלל שהם יכולים ללכת לים, או שאני לא, אני לא יודע בדיוק איפה הנקודה הזאת נמצאת, אבל אני כן שם לב שיש יש בעיה שאנחנו בשנה הקודמת שביצענו חיפוש עובדים, לא היה מצב שלא מצאנו עובד בטווח של שבוע. לא קרה מקרה כזה. היום כשיש משבר ויש הרבה מאוד מובטלים בבית, יושבים ומחפשים עבודה, וקיבלנו המון כן. קורות חיים, המון. הבעיה היא שהם לא מגיעים אלינו. אפילו לתהליך הסינון הראשוני אנחנו לא מקבלים אותם. כן, טוב. אנחנו עם איציק טיקוצקי, שלום לך גם, מנכ"ל חברת ההשמה קריירה. תשמע, אתה מדווח לנו באמת שאין נהירה של אנשים לחפש עבודה, נכון? על איזה מקצועות אתה מדבר? בהחלט. קודם כל, אם ננתח נכון את מצב האבטלה במשק, אני חושב שזה לא נכון להתייחס לכלל המובטלים כמקשה אחת, כגוש אחד. כי עדיין יש מצוקה במשק. אנחנו גם מזהים כחברה שיש הרבה מאוד מובטלים במשק, וקיימת מצוקה אמיתית במשק מצד הרבה מאוד מובטלים שבאמת מחפשים עבודה, ואנחנו אפילו משרות שהיינו ממש מופתעים באיזשהו מקום על גל של אנשים שבאמת מוכנים לעבוד בכל עבודה שהיא, אבל מצד שני, עדיין יש הרבה מאוד אנשים, אם אנחנו לוקחים את ה-800,000 מובטלים, או 860,000 נכון היום, להערכתי כ-50% מהם לפחות, זה אנשים שיושבים על הגדר ולא באמת מחפשים עבודה. למה אותם אנשים שמחפשים עבודה, כמו שאתה אומר, באמת מחפשים, לא מוצאים? הרי כולנו מכירים לא מעט מקומות שמחפשים עובדים, וגם הם לא מוצאים עובדים. מי עושה את המאצ'ינג הזה בין קודם כל אלה שמחפשים לאלה שמחפשים? קודם כל, אנשים מוצאים עבודה. גם בימים האלו, היום, דרכנו, 7 אנשים מצאו עבודה. זאת אומרת, אנשים מוצאים עבודה, ויש בהחלט פוטנציאל טוב למצוא עבודה גם בימים האלו. יש משרות. השאלה, כמה אנחנו מחפשים? אנחנו יכולים יותר לרדת, אם נשאל יותר נכון, למה אנשים, למה כל המובטנים, למה הרבה מהם יושבים על הגדר? זו השאלה, אבל עדיין אנחנו למה הם יושבים על הגדר? אני יכול לתת שני תשובות בדבר. קודם כל, התשובה, אני חושב שזו הראשונה, וגם אני חושב שקודמה התייחסו לכך, זה בעצם המדיניות הממשלתית, שנקרא לזה במילים אחרות, מעודדות אבטלה. המדינה אומרת לאנשים שיושבים בבית, קחו כסף, למרות שזה לא מסקות מלא, זה לא מה שהיינו רגילים לקודם, אבל מצד שני אנחנו בבית. יש את המודל הגרמני, מודל שאגב הוא, אני חושב, אומץ ברוב מדינות העולם, שהמדינה גם שופכת הרבה מאוד כספים על המשק כדי לייצב את המשק, אבל בצד השני, מכל לתת אותו למחפש עבודה, המדינה נותנת אותו למעסיקים. המדינה אומרת למעסיקים, תחזירו עובדים, בוא נחזיר את המשק לשגרה כמה שניתן, ואנחנו נשלם למעסיקים חלק גדול מהמשכורת, 60-70% מהשכר, המדינה לוקחת על עצמה. כן. מה שמעודד אנשים, באמת, גם האנשים וגם מעסיקים, לחזור לעבודה. כי מי שלא חוזר, כן. אין לו אלטרנטיבה. תגידי, תן לי הסבר בקצרה על ההבדל בנתונים, בין נתוני הלמ"ס לבין נתוני לשכת התעסוקה. אנחנו ראינו שהלמ"ס פרסמו שהאבטלה צנחה מ-21% בעצם ל-10.7%. לשכת התעסוקה באה ואומרת, לא, זה עדיין 21%. מה קורה שם?
מה הם שיטות החישוב, למה יש, במילים פשוטות, לא מסובך, בקצרה, למה יש הבדל כל כך דרמטי בין הנתונים? אני חושב שההבדל הוא מאוד ברור. הנתונים שלי של שירות התעסוקה מתבססים על נתון מאוד פשוט. כל אדם שבעצם מדווח לשירות התעסוקה שהוא כרגע לא עובד בחל"ת, או שהוא פוטר לגמרי, אלה הנתונים שיש בשירות התעסוקה, ואלה הנתונים שאנחנו מדווחים עליהם. הלמ"ס, הנתונים שלי, זה נתונים שנמצאים בשטח. הם מדברים עם אנשים, נמצאים יותר בשטח, ולוקחים את הנתונים האלה מהמערכה באמת, מה קורה באמת בשטח, ולא רק מה שאנשים מדווחים לשירות התעסוקה. עדיין הפער הוא עצום, 10% מול 21% זה פער עצום. הפער הוא מהותי מאוד, ואני חושב שזה יכול להסביר חלק מהנתון שציינתי, וציינו גם, שציין פה בתוכנית, שאנחנו באמת לא רואים את הנהירה הגדולה מצד מחפשי העבודה. אנחנו, כן. אנחנו בעצם נערכנו בתחילת הגל, גם כשהמשק חזר, אם אנחנו דיברנו על מצב רגיל של 150 אלף מובטלים, אנחנו מדברים כרגע על 890 אלף מובטלים, להסתערות על המשק. תנו לנו כן. עבודה, תנו לנו תעסוקה, אנחנו רחוקים מאוד מהמצב הזה. כן. אני חושב טוב. שאני רק עוד מלאכת ברשותך, אני חושב שאולי חלק מהנתון, איך שאנחנו רואים את זה, הרבה מאוד אנשים שיתכן שהיו רוצים למצוא עבודה, אומרים לעצמה, מה הסיכוי שלי למצוא עבודה? אחד ממיליון. יש מיליון מובטלים, קרוב למיליון מובטלים, מה הסיכוי שלי, הבן אדם הפשוט, למצוא עבודה מול מיליון איש? אבל אז צריך להגיד לו שהם פשוט לא באים לחפש. אז זה המסר שאני חושב כן. שחשוב מאוד להעביר. יש עבודה, יש תעסוקה, מעסיקים מחכים לקבל פניות, מחכים לקבל קורות חיים. כל מה שנדרש מאיתנו ממחפשי עבודה, זה פשוט לצאת, לרדת מהגדר, להגיש מעמדות למשרות, לשלוח קורות חיים, הפוטנציאל למצוא משרה טובה, הוא גבוה מאוד. יש משרות ואין הרבה שמחפשים, זאת ההזדמנות שלכם. היה פה דרך אגב מנכ״ל יושב ראש התאחדות הקבלנים, תל אביב יפו, שבא ואומר לנו שחברות הבנייה משוועות לעובדים ישראלים, משלמים 9 נטו בהתחלה. זה יכול להיות אחרי שנה ל-15 נטו. אף אחד לא בא. אף אחד לא בא. אז, אבל בואו, אנחנו צריכים לסיים פה. אבל חברים, קודם כל הממשלה, אפשר לשנות תוכניות שלא עובדות. אתם מודדים את האנשים לא לחפש עבודה. אתם מודדים את אחוז האבטלה להישאר גבוה. זה הכל. אפשר לשנות תוכניות אם הן לא טובות. זה לא דבר רע. ואתם שנמצאים שם בחוץ וכבר קיבלתם מכתבי פיטורים, יש עבודות, הרבה עבודות. איציק טיקוצקי, מנכ"ל חברת השמה קריירה, ועומר אשכנזי, מנכ"ל אג'נדה פתרונות פיננסיים. תודה רבה לשניכם. תודה רבה. אנחנו יוצאים לפרסומות, כבר חוזרים עם שתי תוכניות מאוד מעניינות למצב הכלכלי. תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם שני אנשים מאוד נחמדים. אביעד הומינר רוזנבלום, חוקר בקרן ברל כצנלסון. שלום. ערב טוב. והודיה למפרט, שהיית אצלנו ולא היה לך הרבה זמן לדבר, דוקטור לכלכלה וחוקרת בטכניון. ואתם בעצם שניכם מציגים תוכניות כלכליות לפתרון המשבר, כל אחד מכיוון אחר לחלוטין. אנחנו נתחיל איתך, אביעד. קודם כל אני כועס על קרן כצנלסון. אוקיי, למה? למה? תשמע, חשבתי יביאו לנו מישהו מהשמאל הכלכלי, איזה מישהו עם קוקו, עגילי, משהו, מביאים לי מישהו עם כיפה סרוגה, חמוד, זקן קטן אפילו ונחמד, כאילו, מה, אתם באים לעבוד עלינו? קודם כל, אני אזכיר לך שמפלגת, הפועל המזרחי, היו הכוח הגדול יותר בציבור הדתי-לאומי, והם לגמרי מפלגה סוציאליסטית, לא סתם הסמל של בני עקיבא, יש שם מגל, זה הגיע מסיבה מסוימת. תורה ועבודה זה לא עבודה. כן, אבל היום כל הציונות הדתית היא קפיטליסטית היום. לא כל הציונות הדתית, המחקרים הם אחרים. האליטה של הציונות הדתית בטוח, אבל כן, כתבתי על זה. יש לכם מחקר? כמה מהציונות הדתית קפיטליסטים וכמה היו? היה ב-2015 המכון הישראלי דמוקרטיות, סקר גדול, והציבור הדתי-לאומי היה יותר שמאלה משאר הציבור הישראלי בהקשרים כלכליים. אני חושב שזה כן קצת השתנה מאז, כן חל שינוי, ובעיקר באליטה הציונות הדתית, בפוליטיקאים, ברבנים, אבל זה גם מחלחל לשטח. מניח שאם יעשו את זה עוד 15 שנים, זה יהיה שונה לגמרי. כן, ועדיין החלק השמאלי נראה לי שהוא גם יותר שקט, כי מה שאתה שומע זה את החלק הימני. כן, האליטה, מי שמדבר הוא באופן די ברור. אז אתם הוצאתם תוכנית בעצם לטיפול במשבר הכלכלי, תן לי את העקרונות שלה. מה אתם אומרים? אז הוצאנו, קודם כל צריך להגיד שהוצאנו את התוכנית עוד לפני 4 חודשים, תוכנית רפואה שלמה קראנו לה, ואני חושב שזה חשוב להדגיש מתי היא יצאה, בגלל שאחד הדברים הכי גרועים שממשלת ישראל עשתה, זה פשוט לא פרסמה תוכנית, והיא תורה מאוד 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 מאוחר.
מחקר שעשה גוף שקשור אלינו, מכון יסודות, הוא בעצם הראה שמתחילת פריצת המחלה ותחילת הסגר, ממשלת ישראל היא האחרונה במערב שפרסמה תוכנית. עכשיו אפשר להתווכח מה הפרטים של התוכנית, מה כן לעשות, לא לעשות, אבל בטח שלא לעשות כלום. ממשלת ישראל עוד פעם היא האחרונה במערב שפרסמה תוכנית כלכלית? כן, ולא נדבר על זה, שאחרי זה פרסמה עוד תוכנית, ופתאום נבלה ופרסמה עוד תוכנית שסותרת את התוכנית הקודמת, בלגן גמור. זה כן, אבל הנתון הזה מפתיע אותי. אז כדאי לדעת אותו, וזה מחדל בלתי יתואר, כי אני חושב שגם כלכלנים מימין ומשמאל, וכל מי שמתעסק בנושאים כאלה, יגיד שהדחיפות ופעולה מהירה, ולתת אמון במשק, ושאנשים ירגישו שדברים, שיש מי שדואג לעניינים, ושדברים לא יתרסקו והתמודדו, זה דבר מאוד מאוד חשוב לבריאות של אנשים, וגם לבריאות של הכלכלה. אנחנו מסכימים איתו בשלב הזה? כי נראה לי שנקודת ההסכמה האחרונה שתהיה, אז בואי נגיד אותה. אז אני חושב שזה לא רק רשלנות, זה טרגדיה, כי אני חושב שזה חלק מהבהלה שהייתה לפתוח את המשק כל כך מהר, זה בגלל ש פשוט לא דאגו לאנשים, ועסקים שאנשים שנסגרו בבית ולא הלכו לעבודה, ועסקים שהיו צריכים לסגור את עצמם, לא קיבלו מענה. אז בוא, בשלב הזה באמת, מה התוכנית שלכם אומרת? תן לי את העקרונות שלה. אני אגיד את העקרונות שלה. הרעיון של התוכנית הזאת וההיגיון שעומדנו אחורה לא נולד היום, זה נולד עוד כבר בתחילת המאה הקודמת. קיינס, הכלכלן המפורסם, בעצם הוא דיבר על זה שבתקופת שפל, מיתול כלכלי, צריך בעצם להגביר את הביקושים. בשוק הפרטי בעצם אנשים מפסיקים להוציא כסף, כי גם כי אין להם, הם רוצים לחסוך, הם מפחדים לבזבז כסף, ובעצם הממשלה צריכה להוציא כמה שיותר כסף כדי לעודד את הכלכלה. עכשיו, היה ויכוח כלכלי בזמנו, היה אנשים מהאסכולה האוסטרית שאמרו שאסור להוציא כלום, היה אנשים אחרים שאמרו שצריך להוציא רק בהקשר המוניטרי, כלומר לבורסה, זה מי שמפורסם שאמר את זה יותר מאוחר, זה מילטון פרידמן. היה ויכוח על הנושא הזה, אני צריך להגיד, אני חושב שהיום בקבר כבר שניהם, פרידמן וקיינס, והחבר מהאסכולה האוסטרית, היחיד שמחייך זה קיינס, כי הוא לגמרי ניצח, אני חושב, באופן די בולט, מבחינת ההתנהלות של המדינות במערב. גם פרידמן בהקשר הזה שהם כן מדינות, כולל ישראל, כן, אבל אני רוצה לבורסה. כן, אז אני אגיד, התוכנית בגדול, ממשלת ישראל פשוט צריכה להכניס את היד לכיס. אנחנו הצענו כבר מתחילת המשבר לממש את המודל הגרמני. זה בעצם מודל שאומר, במקום דמי אבטלה, במקום לעודד אנשים לשבת בבית ולעודד מעסיקים להוציא אותם לחלט, לאפשר למעסיקים לצמצם את ההעסקה שלהם, לדוגמה, ממשרה מלאה לחצי משרה, כשהמדינה מסבסדת באופן מלא או חלקי את חצי המשרה שנגרעה. ובדרך הזאת אתה גם משאיר אנשים בעבודה, אתה מאפשר למעסיקים גמישות שמאוד נחוצה להם כי יש פחות ביקוש, ואתה גם נותן לאנשים סכום כסף סביר. זה גם מה שאמיר פרץ אמר, הוא קרא את התוכנית שלכם? כן, אמיר פרץ קרא את התוכנית שלנו, כן, הוא אמר את זה, אבל זה לא רק אנחנו אומרים את זה, זה צריך להגיד, זה מתוך 35 מדינות ב-OECD, 25 מדינות עושות את זה, זה ככה 25 מתוך 35 מדינות נותנות את המענק למעסיקים ולא לעובדים? זה בסופו של דבר מגיע לעובדים, זה לא כן, אבל הם מעבירות את הכסף דרך המעסיקים, כן, אבל הנקודה העיקרית כאן היא הגמישות שמאפשרים למעסיק, ולא הבינאריות של או שאתה עובד או שאתה מובטל, זו הנקודה העיקרית כאן. זה אפילו חוסך כסף, זאת אומרת, המודל לדוגמה שההסתדרות והמעסיקים הציעו, הם הציעו שחלק השכר שנגרע הוא יקבע לפי דמי אבטלה, זאת אומרת, אם עכשיו תמצמו לי ממשרה מלאה לחצי משרה, אז יצטרכו לשלם לחצי דמי אבטלה, במקום בני אבטלה מלאים, לפי ה-OECD, אז ארצות הברית וישראל, הם הביאו אותנו כדוגמה, משלמות בערך 3% מהתמ"ג שלהם על דמי אבטלה, או סוג של דמי אבטלה בארצות הברית, וגרמניה זה 2% מהתמ"ג, אז לטענתם זה אפילו יותר זול. אבל מעבר לזה, אתה מדבר פה על שפיכת כספים מטורפת, אתה מדבר פה על פיצוי הפסדים בגובה 90% מהשכר לעצמאים, דמי מחלה מלאים, דחיית ארנונה לסוף שנה, ובכלל לשקול לבטל את הארנונה, לבטל את השכירות, דמי שכירות, או שהממשלה תשלם דמי שכירות במקום האנשים, כאילו... תראה, מה שפרסמנו זה תרמו הרבה מהם בירדן, חלק מזה קרה. אגב, ארנונה עסקית היא עוד פעמיים כבר נדחתה ותבוטל, הם לא יצטרכו לשלם את זה. חלק מהדברים, עצמאים מקבלים מחייה לא 90%, אבל מקבלים משהו. חלק מהדברים קרו עוד פעם, לצערי, הרבה יותר מדי מאוחר. אני חושב שבשעה כזאת דרמטית צריך לתת לאנשים הרגשה של אמון ושהמדינה עומדת מאחוריהם, כי אם לא, גם אנשים שיש להם כסף לא יוציאו אותו. אם אני בעל עסק ואני יודע שאין לי, הממשלה לא תעמוד מאחוריי, אז אפילו שנפתח הסגר, אני לא אפתח את העסק שלי, כי אני לא יודע אם עוד רגע הוא ייסגר. המטרה של התוכנית הזאת, אפשר לדבר על הפרטים, כן, שהעלות שלה, אגב, היא 156 מיליארד שקלים, שוב, בהנחה זה זה עלות הכוללת, כולל הכל, כן. אחוז דמג בערך, זה בערך 12-13 מיליארד שקלים. כשפרסמנו את התוכנית, ישראל הייתה כמעט האחרונה במערב בהוצאות שלה הכלכליות, ממש צעדים מינימליים. היום זה כן קצת השתפר, אנחנו בערך באמצע מדינות המערב, אגב, עם כל מה שהצאנו, כולל ה-6 מיליארד, אנחנו בערך באמצע ממדינות המערב על מה שהוצאנו, כשאחוז האבטלה הצאנו לפחות לפי ביטוח לאומי, הוא הכי גבוה במערב. זה לא אבטלה, זה חל"ת.
אנשים יושבים בבית, הם לא עובדים. בסדר. חלק גדול מהם לא... תראה, נפתח הסגר, והרבה מאוד אנשים לא חזרו לעבודה. אני רק מתנגד לקטע הזה של אבטלה זה 21 אחוזים. לא, זה אבטלה וחלט, אבל... פתחו את הסגר. בסדר, זה... אבל פתחו את הסגר, ואנשים לא חזרו מהחלט. נכון, כי מקבלים... זאת אומרת, יש הסגרים שלא פתחו מחדש. כי מקבלים, א', כי מקבלים משכורת, ב', עדיין אנשים פחות יוצאים למסעדות, פחות... אבטלה מוצאים זה 50-60 אחוז מהמשכורת, אנשים לא... אנשים מקבלים את זה, ואנשים פחות יוצאים למסעדות, ופחות מבלים, ופחות... נכון, אבל... פחות... עדיין הפעילות של המשק, למרות שחברות חזרו לעבוד וזה, הרבה חברות גדולות פחות נותנות אז חברות יהיו צובדות על חצי כוח וכו' וכו'. אני יכול לתאר לך את כל הענפים וזה. לא, אתה צודק, אבל זה יכול להישאר לשנים. יפה. מה שהימין אומר בעצם, ואנחנו עכשיו נעבור לפרסומות, כי גם צריך להתפרנס, מה שהימין אומר זה, במקום שהממשלה תשפוך כספים והכל, אז שהממשלה תיתן לעסקים לעבוד ותקל עליהם, והם יודעים לעשות את זה הכי טוב. אבל אנחנו אחרי הפרסומות נחזור עם הודעה, ואחר כך אתה עוד תגיב, ואנחנו ננסה לסכם את הדיון הזה, שהוא מאוד מעניין. תודה גמור. אגב, נתניהו, אם אתה מקשיב לנאום שלו אתמול, הוא היה, אני חותם כמעט על כל מילה. אמר בדיוק את מה שאמרת. אוי ואבוי. אביעד אומנה רוזנבלום, קרן קצנלסון, תודה רבה לך בינתיים. אנחנו עוד מעט נהיה איתך, יוצאים לפרסומות, תישארו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם דוקטור הודיה למפרט, חוקרת בטכניון, נכון? ותשמע, אם אני מנסה לתמצת את הדברים של אביעד ככה בממש משפט, אל תכעס עליי, זה משפט אחד, אז המדינה צריכה, האזרחים צריכים להאמין שהממשלה מאחוריהם ומגבה אותם, את הכסף למעסיקים במקום לעובדים, ולשפוך מלא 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 כסף. כן. מסכימה איתו? כמובן שלא. הנקודה הראשונה שאני לא מסכימה היא שכדי ש... רגע, לא, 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 אז אחר כך נדבר על ההסכמות והסכמות בסוף. מה אתם מציעים? בואי נתחיל ממה שאתם מציעים. אנחנו מציעים, אני חושבת, שבמצב שבו יש משבר, שעיקר הבעיה היא בעצה, בייצור, המדינה צריכה לעודד את הייצור. מה שעכשיו המדינה עושה, מצד אחד היא אומרת לאנשים, אל תעבדו, תישארו בבית, תישארו בחל"ת. מצד שני אומרת למעסיקים, אל תרוויחו הרבה, אם תפסידו אני אפצה אתכם. היא בעצם מורידה את ההיצע בשוק מצד אחד. מצד שני, היא מזרימה המון כסף לאנשים. זאת אומרת, יש המון כסף, יש מעט מוצרים, התוצאה היא כמעט חד משמעית אינפלציה. וזה מה שאנחנו צופים בשנתיים, שנה-שנתיים הקרובות, והדבר הזה יביא לנפילה מאוד קשה בהמשך. אני רוצה להגיד לך משהו על זה. תשמעי, ארצות הברית ב-2009 שינו את ספרי הכלכלה. שפכו מלא כסף לשוק, כל חודש 80 מיליארד דולר ברכישות האג"ח. 2009, הוציאו את המשק האמריקאי מהמשבר הכלכלי, והנה, עד היום אין אינפלציה בארצות הברית, ועכשיו הוסיפו עוד כמה בתי דפוס ועוד כמה מכונות דפוס, וזורקים יותר כסף לשוק. אולי ארצות הברית הוכיחה שכל הסיפורים האלה של הדפסת כסף ואינפלציה, זה לא... תראה, בישראל היה לנו ניסיון מאוד רע עם שפיכת כסף לשוק. סיימנו את שנות ה-70 ותחילת שנות ה-80, אינפלציה משוגעת שהגיעה גם ל-1,000% בחודשים מסוימים. וב-2008 הבעיה הייתה, העיקר הבעיה הייתה משבר בביקושים. לכן אולי זה היה כן נכון לשפוך כסף על המשק ולעודד את הביקושים. היום הבעיה היא אחרת, היום הבעיה יותר בעצה. ולכן מה שהממשלה צריכה לעשות, ופה אנחנו מגיעים למה שאני חושבת שצריך לעשות, לתמרץ את ההיצע. המשק צריך להתאים את עצמו למציאות חדשה שהולכת ללוות אותנו עכשיו הרבה זמן. דברים צריכים להשתנות, יש ענפים שיורדים, יש ענפים אחרים שעולים. תנו למשק להתאים את עצמו, ואיך לעשות את זה? קודם כל, תורידו מיסים, תאפשרו לעסקים לפעול, תנו להם קרקע פוריה שיכולים... אבל עדיין צריכים לתת כסף לאנשים. את מסכימה עם המענקים דרך אגב? לפני שאנחנו מדברים על הורדת מיסים, כי צריך גם לממן את המענקים איפשהו, ובדרך כלל זה גם מהמיסים, את מסכימה עם המענקים האלה, שאת אומרת שלא צריך לתת לאנשים כסף ושיסתדרו? מענקים למי? לחברות או ל... כל המענקים שהיו עד היום, זה היה מענקים למשפחות, עכשיו זה מענקים ל... גם למשפחות ויחידים, מה שהיה עוד קודם, מענקים, פיצוי לעסקים שירדו מעל 60% במחזור, כל הדברים האלה. כל המענקים האלה, יש שם בעיה קשה מאוד של תמריצים. מתמרצים אנשים לעבוד פחות, מתמרצים עסקים להעסיק פחות עובדים. השאלה לתת את הכסף או לא לתת את הכסף? רגע, אז כן צריך לתת כסף וכן צריך לעזור, לא בצורה של להגדיל את ההוצאות של המדינה,
לשפוך כסף, אלא בצורה של להקטין את ההכנסות של המדינה. לקצץ במיסים. אני מסכימה עם התוכנית שאביעד הציג לגבי הארנונה. את הארנונה צריך להוריד או לדחות בכמה חודשים, זה חשוב. את המס הכנסה להוריד, את המס חברות להוריד, לאפשר קרקע פוריה לעסקים. תנו לאנשים להבין את החוקים החדשים של השוק, מה היום עובד ומה היום לא עובד, ותנו לכלכלה להתאים את עצמה. בגלל זה אני גם נגד המודל הגרמני שאביעד הציג, שאומר תשמרו את מקומות העבודה. לשמר מקומות עבודה זה לא דבר נכון. שוק העבודה צריך להיות גמיש. יש משרות שיורדות, יש משרות אחרות שעולות. תאפשרו לשוק ללמוד את התנאים החדשים ולהציג, לפעול ולהתאים את עצמו. תשמעי, תיאורטית, אני איתך. אבל יבוא הסאונדמן, ויבוא הסאונדמן פה מככב בתוכנית מההתחלה, ויבואו כל האנשים שאין להם עבודה, ובאמת אין להם מה לקנות במקולת, ונכנסו כבר למינוסים והלוואות, ויגידו לך, גברת, עם כל הכבוד להורדת מיסים ולכל הדברים האלה, ולכל מה שמריץ לכלכלה, אנחנו צריכים עכשיו אוכל. עכשיו, אם את מורידה מיסים, מאיפה יממנו את המענקים שכן צריך לתת לאנשים? טוב, אז לגבי המימון של המענקים, זו נקודה חשובה. דבר ראשון אני רוצה להבהיר, כדי שנגיע למצב שבו כשיש כזה משבר גדול, למדינה יהיה מאגר, יהיו מאגרים, ויש לה מאגרים של אשראי, זה לא מאגרים של כסף שנמצא במחסנים, אלא זה אפשרות לגייס אשראי לטווח ארוך, כדי להגיע למצב שהמדינה יש לה את האפשרות הזאת, היא צריכה בימים טובים לחסוך כסף ולא לבזבז. וכאן יש לי בעיה עם התוכנית של ברל כצנלסון, כי כל השנים הם אמרו להגדיל את החוב, וכל השנים הם אמרו להגדיל את הגירעון, והם לא הסכימו למגבלה התקציבית שהממשלה השיתה על עצמה. ואז אם היינו מקשיבים להם כל השנים, היינו מגיעים למצב ממש ממש קשה, שאפילו אין לנו יכולת לגייס את האשראי ולעזור באמת לאנשים שצריכים עזרה היום, ואני מסכימה שהם צריכים, ואני מסכימה שצריך לעזור להם. לכן, א', צריך להתנהלות כלכלית נכונה בזמנים של צמיחה. לא עשינו, עשינו את זה, אבל לא מספיק. היינו יכולים להגיע למצב הרבה יותר טוב אם לא היינו בזבזים שנים טובות של צמיחה בבזבוזים פיסקליים. בזבוזי כחלון? זה דבר, כן. זה דבר ראשון. דבר שני, לגבי העתיד, אנחנו חייבים לייצר תוכנית עכשיו, איך ממלאים בצורה מהירה את המאגרים כדי להכין את המשק שוב למשבר שיכול להגיע. עוד שנה, עוד שנתיים, עוד שלוש, מלחמה עם איראן, מלחמה בעזה. לא חסר בישראל משברים, והמשק צריך להיות מוכן אליהם בטווח זמן כמה שיותר מהר, והממשלה צריכה כבר עכשיו להציג תוכנית מאיפה היא ממלאה את המאגרים האלה, כדי לייצר את אותה יציבות, את אותו משק יציב ובטוח, שיהיה קרקע פוריה לעסקים. אם אני עסק, אני רוצה לדעת שכל הטוב שמזרימים עליי, מאיפה הוא מגיע? שהוא לא יגיע אליי אחר כך עוד שנתיים במלא מלא מיסים שאני אצטרך לשלם, אלא שיגיע מתוך התייעלות של הממשלה, וכאן מגיעה התוכנית שלי, איפה אפשר להתייעל כדי למלא חזרה את המאגרים בצורה מהירה. ואת אומרת גם דרך אגב, המקורות המימון הראשונים לאותם מענקים זה היטל קורונה על המגזר הציבורי, נכון? 10%? נכון. שזה יביא לנו כמה? בערך 18 מיליארד שקל בשנה. 18 מיליארד שקל בשנה. כן, כן. וזה יכול לממן יופי. חלק מהתוכנית. יש שם כמה רעיונות. מה שמעניין בהיטל קורונה, זה הסיבה שאני חושבת שסיכוי הכי גבוה שבסופו של דבר יקרה, שזה כבר היה. היה היטל עידוד צמיחה בשנת 2003, ומי שהעביר אותו היה... אבל הוא לא היה רק על מגזר אחד. רק על המגזר הציבורי. היה רק על המגזר הציבורי. כן, רק על המגזר הציבורי, שהיטל עידוד צמיחה ששילם אותו המגזר הציבורי, היטל דיפרנציאלי, מי שהרוויח מעט, שילם מעט מאוד, מי שהרוויח הרבה, שילם הרבה יותר. מי שחתם על ההסכם הזה היה אמיר פרץ כיושב ראש ההסתדרות, ובנימין נתניהו כשר אוצר. לכן אני חושבת שיש איזושהי סבירות שהדבר הזה עוד יקרה, אבל אני חושבת שזה צעד נכון. כן. תגיד לי, אביעד, אתה 10% מטל על המגזר הציבורי עכשיו כדי לממן חלק ממה שצריך, אתה מסכים? אני לא מתנגד באופן עקרוני לכל מיני צמצומים שמדובר עליהם עכשיו במגזר הציבורי, כמו הקפאה של דמי הבראה, כמו הקפאה של העלאות וכאלה, יש בזה איזשהו היגיון. קודם כל, אני מתנגד בתוקף, אבל לפיתורים, הדבר האחרון שאנחנו רוצים זה להוציא לשוק עוד אנשים שאין להם עבודה. ולגבי היטל, אני חושב שצריך להטיל היטל כזה, אבל למה רק למגזר הציבורי? אנשים שעובדים במגזר הציבורי, הם עובדים, כי המגזר הפרטי כבר נכנס מתחת לאלונקה, והמגזר הציבורי לא. מה זאת אומרת? רוב האנשים לא בחל"ת. יש הרבה אנשים שמרוויחים משכורות גבוהות. סליחה. היום מרוויחים משכורות גבוהות. בהייטק, 30% מהעובדים בהייטק ירדו בשכר בעקבות הקורונה. ובמגזר הציבורי, אנשים עשו על ימי חופשה שלהם במקום על חל"ת. כן. המגזר היחיד.
כן, אחרים פשוט או שפוטרו, או שיצאו לחל"ת וירדו בשכר. אבל עדיף חל"ת. מה זאת אומרת? עדיף חל"ת עליהם מחופשה. ימי חופשה זה שווה כסף. הם הפסידו ימי חופשה שלהם. במקום לצאת לחל"ת, חל"ת עדיף עליהם מחופשה. ימי חופשה זה שווה כסף. בוא נעשה כזה דבר. מה את מסכימה? למה את מסכימה בתוכנית של אביעד? את מסכימה עם משהו? קודם כל אמרתי שאני מסכימה לנושא של הארנונה. זה מאוד תואם את הגישה שלי של להוריד מיסים במקום לתת מענקים. וחוץ מזה, אני מאוד מאוד מסכימה עם הנושא הזה, שחייבים תוכנית מסודרת, הגיונית, מישהו שיעשה איזשהו ניתוח אנליטי של המצב וייתן תשובה הגיונית למה שקורה ולא ישלוף מהמותן. אני מאוד מזדהה עם מה שאביעד אמר לגבי שליפה מהמותן, זה דבר רע מאוד. תנו איזשהו מתווה, איזשהו תוכנית, תציגו אותה כבר בהתחלה, תגידו כל מיני תרחישים. אבל ארבעה חודשים לא עשו תוכנית של מענקים, שלא לדבר על בכלל תוכניות מהסוג שאת מדברת עליהם, של איזושהי תוכנית עתידית, של איך אנחנו יוצאים מפה קדימה ומכינים את מדינת ישראל אולי למשבר הבא של עוד כמה שנים. זה מאוד חשוב. תוכנית עתידית היא מאוד חשובה עכשיו, כי אנשים, הציפיות לעתיד, משחקות תפקיד חשוב כבר עכשיו. אם מישהו, אם אנשים ידעו שיש אופק, שיש מישהו שמנהיג את הספינה הזאת למקום נכון, אז הם כבר עכשיו יפנימו את זה ויבצעו יותר השקעות ויוכלו להקים עוד עסקים. כן. אביעד, מאיפה הכסף? היא מדברת על מקורות הכנסה מסוימים, גם היא לא מוציאה הרבה כסף. אתם מוציאים פה המון כסף, הרבה מעבר למה שהממשלה בכלל מתכננת להוציא. נכון להם, כי כל יום יש לנו עוד שני מענקים בערך שיוצאים החוצה. מאיפה מביאים את הכסף? אז אני רק אגיד מילה קצרה על מה ש... בקצרה, לא, יש לנו כמה שניות. מאיפה הכסף? יש, קודם כל, יש סביבת ריבית נמוכה. זה זמן שהגיוני להגדיל בו את הגירעון, כמו שעושים בכל העולם. הגירעון שישראל, החוב שישראל נכנסה אליו למשבר הוא באמת נמוך. אז אפשר להגדיל את החוב. צריך בהמשך להעלות מיסים. אני אגיד במילה שממשלת ישראל עשתה דברים פי אלף יותר מסובכים ומתוכננים והחלה להם, וגם בכל העולם עושים את זה, אז זה לא איזה חלום. אני גם רוצה להגיד מילה לממשלת ישראל. שני חבר'ה נורא נחמדים, שתי תוכניות טובות, אתם יודעים, אני יכול להתווכח, אני יכול להסכים עם זה, לא להסכים עם זה. תעשו תוכנית רצינית, טובה, בלי שליפות מהמותן, כמו שצריך, שאזרחי ישראל יוכלו לסמוך על מי שנמצא בהנהגה, ולא לשלוף כל הזמן דברים, כי על זה לפחות שניהם הסכימו והם צודקים. אנחנו סיימנו את התוכנית הזאת, אנחנו נתראה פה בשבוע הבא, בעזרת השם, יום חמישי, בשש בערב, להתראות לכם. אחרינו, שרה בק מבלפור, נקווה שתצא מזה בשלום. להתראות.